אם יש חס ושלום בעיר דבר, הוא לא יכול לשלוט רק באלו שיש להם פחד. אבל באלו שמתחזקים בליבם, בביטחונם על השם יתברך, ומתגברים על הפחד, אין שום דבר רע יכול לשלוט בהם. במילים פשוטות, הסגולה הראשונה, שלא תהיה לכם קורונה, שלא תפגע בכם, וזו הבטחה, אחים יקרים שלי, אני בן אדם קטן, אני לא יכול להבטיח שום דבר. אבל הארי הקדוש אומר את זה. מי שמפחד, זה יכול לשלוט בו, תלוי במזל שלו. מי שלא מפחד, ואומר את המילים הבאות, אני סומך על בורא עולם שלא תפגע בי הקורונה, לא בי ולא במשפחתי ולא בקרובים אליי, מובטח לו שלא תפגע בו הקורונה. במילים פשוטות, פחד מביא צרות, ביטחון מביא חוסר בצרות, מביא אושר. הצטרפו למיזם האדיר וההיסטורי חובק עולם, מוקד הקבלות העולמי. קבלה אחת שלך, הצלה גדולה לעולם.